עינב, התחלתי. עינב, התחלתי. אוקיי, סליחה. ג'ילברטו ג'יל. היום הנושא קופסאות. אנחנו בבית של קרין, עדיין. ואנחנו נדבר על קופסאות היום. מה הכנת לנו פה? למה אנחנו מדברות על קופסאות? שתינו מאוד אוהבות, אנחנו אוספות, יש לנו אוסף, כמו שפעם שהייתם ילדים היה לכם אוסף מפיות, היו כאלה שאספו קופסאות גפרורים, מדבקות. לנו יש אוסף קופסאות בנפרד. האוסף שלי גם הרבה יותר מדהים, אבל הוא בבית שלי, אז אנחנו נראה לכם את הקופסאות של קרין. יש לנו פה מדגם קטן. קריני, מה זה? פה היו ריבות קטנות כאלה. אוקיי, יש פה קופסה. פה יש לנו קופסה רד לייבל וויסקי, היא שותה אלכוהול, אבל אנחנו בקופסה. זאת קופסה שאני הבאתי לקרין בפעם, הייתה בבית של ההורים שלי. פשוט, כן, הייתה בבית של ההורים שלי, אני פשוט בתור אוספת קופסאות היסטרית, איך שאני רואה קופסה, אני לוקחת, והיא אוכלת גם שוקולדים. זה קפסולת זמן. קפסולת זמן? רוצה להסביר? טוב, רק להראות לכם עוד כמה דברים. קופסאות, ו... המון קופסאות. וגם צנצנות. כאלה. אנחנו לא זורקות כלום. אנחנו אוספות את זה. עכשיו, לא בגלל שאנחנו זבלניות. אנחנו לא אוספות זבל. אנחנו גם זורקות הרבה בסופו של דבר, אבל לקופסה יש משמעות מאוד עמוקה בשבילנו. קודם כל, קופסה מסמלת הכלה. מסמלת סדר, מסמלת מיון. שתינו קצת מעופפות באוויר, נורא קשה לנו ככה עם הקופסה. קופסאות, ממיינות, מסדרות, מכילות, ממיינות, אמרנו, אנחנו עוסקות ביצירה, שתינו. אז זה גם משמש לנו כחומרי גלם ליצירה, ובכלל יש... קרין, למה את אוהבת קופסאות? וואלה, אני לא יודעת, זה... מגיל מאוד צעיר, הייתה לי משיכה לקופסאות. זה אצלנו במשפחה. גנטי. גם אח שלי. יש פה עוד כמה קופסאות. הנה, זה למשל מדגים לכם את החשיבה מחוץ לקופסה של קרין, כי זה ממש לא קופסה, זה בקבוק. אבל היא ביקשה שנראה את זה באוסף הקופסאות שלה. אלה קופסאות מאוד מדליקות. מה זה? מה היה בזה? מה היה בזה? קרין, השאלה זה לא מה היה בזה, השאלה זה מה יהיה בזה. ממש חמוד. מה יש בקופסה? פה יש קופסה שנראה לי נשארות וואלה! לא יודעת מה זה. זה קנקן סיני. ואלה קופסאות שקרין אמרה שדווקא ממני הייתה מצפה שאני אבין מה זה, אבל אני לא כל כך מבינה, זאת האמת. זו דוגמה לקופסה מעוצבת, מאוכל משומר של חתולים. לא, זה באמת. מי מזהה את השיר הבא? תנסו לזהות. רמז. זה כתוב על הקופסה. וגם רמז נוסף זה שאנחנו משתייכות לזרם הסוציאליסטי, אם יש דבר כזה. איך עושים?
העניין העיקרי אצלנו בקופסאות, אני חושבת, הוא שמעבר לכך שאנחנו אוספות קופסאות וכל מה שאמרתי קודם, האימון המרכזי שלנו בחיים, של קרין ושלי, הוא לנסות לחשוב מחוץ לקופסה. וכדי לחשוב מחוץ לקופסה, אנחנו מקיפות את עצמנו בקופסאות, שיהיה לנו מחוץ למה לחשוב. תחשבו על זה. ביי. ביי.